טוב, אז חברים, בסרטון של היום אני עושה את אתגר הסוכריות המגעילות. יש פה סוכריות טעימות וסוכריות ממש מגעילות, אז מי שיצליח יצליח. בואו תראו את המתמודדים שלנו. אז חברים, הנה האויב שלנו. כן, זו סוכריה קטנה. אם חושבים על זה, זה מגעיל, וזה מה שאתם רואים פה, טעמים, זה מגעיל מאוד. עכשיו אני עומד לראות. אבל עדיף שננסה את זה, אז יאללה בוא ננסה. איזה סטטיק. הנה חברים, השקית האויבת שלנו. איך פותחים את זה? למה אתה לא מביא מספריים, אחי? למה שאני אביא מספריים? תביא. בינתיים אנחנו אתה לא מנסים מצליח לפתוח את זה גרוע. לא, תביא. עכשיו תורי. זה דבר מטומטם, נראה לי שזה אזהרה. בוא נראה אותך. תודה. טוב, אז חברים. וואי, הנה. טוב, מי מתחיל? אני לא. זה מהרצפה. אומייגאד, אסור להריח. לא, יאללה. בוא, שב. שב. אוקיי. יו, אביב. זה לא מזלי. עכשיו אני. טוב, אז עדיין כל הטבלה היא... אפשר? זה מגעיל. יאללה, זה... טוב, אורן. זה היה די טעים. אל תצחק, זה היה מסטיק כזה. טעים? אסור להראות פרצוף, תילך אורן. כבר, דפוק. אורן, אסור להראות פרצוף. טעים? עכשיו אסור להראות פרצוף. טעים? וואי, זה היה טעים של מסטיק. לא טעים? אורן. עדיין, כולם על 0 נקודות. אפשר לראות את זה? כן. לא, אל תירק, זה טעים מדי. אוף, זרח. היית צורק חמוד. קיבלתי את הכי מגיע, אני עכשיו נותן. תורך היה... לא אורון, יעבד. אתה טעים או מגעיל? זה נראה טעים, זה נראה מגעיל. וואלה, אחי, יש לי... יצא לי את הדבר הזה של נכון יש את הגלידה המסטיק הזאת? נכון יש את הגלידה המסטיק הזאת? נראה שזה הוא עשה פרצוף! יצא לי את אחד המגעיל. כולם עשו פרצוף, גם אתה עשית. עדיין, כולם על 0 נקודות, הראשון שמגיע ל5. וואו, זה נוראי. כאב לי הבטן. איך יותר נוראי, רק שתדעו. אם אמא שלי מריחה לי את הפה, הסוף שלי. עשה לי אותו הדבר. יאללה. אורן. תן לי את הכי לא מגעיל. עשה לי אותו הדבר. אבל זה מגעיל. יש לזה ריח של קקה. מה צוחק? כי זה באמת קקה? לא, באמת. סתם. טעים אורן? תעמוד למצלמה! אני מריח את הפה שלי מאוד אהב. אני מריח את מגעיל. הפחדל הזה. אוי. וואי, זה מגעיל, רצח. הראשון שמגיע לנקודה ולא עושה פרצוף ובולע מנצח. סבבה, אני אעלה. יאללה, אורון. לא עשיתי פרצוף, הממתק הכי מגעיל בעולם. תזכרו, אני לא משחק. מה לא מסרבל? רק טעמתי פעם אחת, אני מנחה אתכם. שב! שב. שב וגמד. אני גמד. שב הרצפה גם אתה. אוי, זה רע מגעיל, רצח. תאכל כבר. מה זה הנקודה האדומה הזאת? מה זה? עשו על זה דם? לא, יא דם, גם אני הלכתי. תקשיב, זה אחי, יא דם. זה הטעם המגעיל. סוכריות עם הקו הזה זה הכי מגעיל. זה ככה טעים. יש טעימים כאלה. אתה בולע. אני כבר בלעתי 2. תוסיף. זה קשה לבעוט. זה ככה. כשראיתי שזה רך זה כבר סימן רע. יאללה אביב, תורך. 3 סוכריות. למצלמה. רגע, אני רק בוחר את האפור אחר. זה לא אפור. יאללה אביב. בוא אחי, אני לא אוכל את זה. אל תאכל. יש לי את החריף! זה כמו המנטוס אורן. החריף הזה, המגעיל. יצא לי את המנטוס החריף. אם כבר מנטוס, דבר על מנטוס, זה טעים יותר. לא, אבל זה לי את החריף.
איתי בבלוג אני אוכלת את הסוכריה הזאת. סודי. תאכל! לא שווה את זה. וואי, זה טעים! באמת? אבל עשית פרצוף, סורי. כלום לא טעים לי פה, אבי. כלום לא טעים. וואי, זה טעים. אתה רוצה לפתוח לו? לא, לא, לא. אז אתה אהבת? לא. יש לנו מנצח שבלע את הסוכריה. שזה האביב. לבלעתי כבר 2. בלע 2! 2 נקודות לאביב, נקודה שלישית תנצח. מי שמגיע ל3 נקודות מנצח. אביב, אתה צריך לאכול עוד סוכריה אחת. אם בלעת אותה, ניצחת. אם תגן... לקחתי עוד סוכריה. איך? אומייגאד! אומייגאד! אוי, זה נדבק לי השוליים. כבר אומר, לא קוראים אביב, טל ואני אורן. טוב, אז חברים, יש לנו מנצח. אביב רייזלר. תן יד. רייזלר אביב. זוזו כולם. עולה! המנצח הוא אביב. אביב חביב מנצח את האתגר. אם אתם רוצים להשתתף בבלוג, תנו לייק, סאב, פרגנו בפעמון, ועד הפעם הבאה. אוי,